שלום לכם חברים וחברות של תנועות אם תרצו, אתם מצטרפים אלינו, אנחנו מחכים שתצטרפו עם עוד ועוד עוקבים, אנחנו יכולים לראות עכשיו את מי שמצטרף אלינו. אני שי, רכז הפעילים של תנועות אם תרצו, אני כמובן שמח עם כל מי שמצטרף אלינו כאן, יש לנו לייב מאוד מאוד חשוב, ואיתי נמצאים כאן אנשים מאוד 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 יקרים, הורים של לוחם מג"ב ששמו אסור בפרסום, אנחנו עשינו איתם את הלייב הזה כבר לפני מספר שבועות, לוחם אגב, פשוט מלח הארץ, שעומד כרגע לדין על ממש מילוי תפקידו, על ביצוע תפקידו, תפקיד שעשה כדי לשמור על מדינת ישראל, כדי להגן על המדינה, תוך כדי ניסיון לעצור איזשהו חשוד בעיר העתיקה, ובסופו של דבר מגיע למצב שבו מאוים, החיים שלו מאוימים, החיים שלו בסכנה, החיים של המשפחה שלו פה שאתם יכולים לראות בסכנה, ההורים שלו כאן, אתם יכולים לראות, הפנים שלהם מכוסות, ממש צריכים לשים עליהם רעלה, צריכים לשים כיסוי, ואתם יכולים לראות כבר את החולצות האלה שהצגנו לכם גם בלייב הקודם, למי שזוכר, לוחם, לא פושע, אתם יכולים לראות עוד פעם, תכף נזכיר לכל מי שלא זוכר מהלייב הקודם, או שלא מכיר את הסיפור, תכף נחזור לסיפור, הלייב הזה הוא כל כך כל כך חשוב, משום שיש דיון, ביום חמישי ב-10:30 בבוקר בבית המשפט המחוזי בירושלים, אנחנו נחזור על זה שוב ושוב, אנחנו צריכים שהציבור יבוא, אנחנו צריכים אתכם, את הציבור שיגיע לבית המשפט המחוזי בירושלים לתמוך בלוחם אגב, מלח הארץ, גיבור ישראל ובמשפחה שלו שמגיעים לדיון הזה. חברים, בבקשה תתחילו להפיץ את הסרטון הזה, תתחילו להפיץ את הלייב הזה, מאוד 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 חשוב. ואני רוצה לתת פה רגע את הבמה להורים כדי שיתחילו לדבר, ותוך כדי באמת, אני אומר עוד פעם, שתפו את הסרטון הזה, תעבירו את זה הלאה, מאוד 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 חשוב לנו שתעבירו את זה, ומאוד חשוב לנו שכמה שיותר אנשים ישמעו את הסיפור והגיעו לתמוך ביום חמישי. אז יש לנו כאן את שני ההורים העיקריים, משפחה יקרה, אנחנו כמובן לא נגיד את השמות, אנחנו לא יכולים להגיד שום דבר, אבל בואו תזכירו לנו טיפה אולי על מה מדובר, על לוחם המג"ב, מה בעצם הסיפור, עוד פעם למי שלא מכיר או למי שאולי שכח, על מה בעצם אנחנו מדברים. אני אתן תזכורת קצרה, אני אנסה לעשות את זה הכי מהר שאפשר, כמו האירוע המבצעי שהיה באזור ה-8-9 שניות, 30 למאי 2020, סגר בהר הבית, גם ליהודים, גם לערבים, תקופת רמדאן, הסגר בגדול הוא בגלל הקורונה. דריכות גוברת, חשד למפגעים בודדים גוברת, מתקבל דיווח משוטרים כחולים, שוטרים שהם אנשי קבע, שוטרים שהם מנוסים יותר מהבן שלי, הבן שלי סך הכל כמה שבועות אחרי טירונות, הם מדווחים על מחבל חמוש באקדח. פותחים במרדף, הבן שלי והמפקד שלו מצטרפים למרדף, תוך כדי המרדף יש קריאות, צעקות, תעצור, כל מיני צרכות ש... כן. כמו באירוע אירוע מבצעי, אירוע מבצעי יש צרכות. נורות מספר יריות מהמפקד של הבן שלי. הבן שלי ממשיך, עוקף את כולם, חותר למגע, מנטרל את הסכנה. זה האירוע, 8-9 שניות, אחרי 3-4 שעות רק הבינו שמדובר בבחור תמים. בסופו של דבר הבינו שמדובר ביד אל חלק, אבל זה אחרי 3-4 שעות. לבן שלי לא היה שום סיכוי לדעת שמדובר בבחור תמים. הבן שלי רץ וחתר למגע עם הנתונים, עם הנתון שהוא רודף אחרי מחבל והוא הולך למנוע מסע הרג. זה מה שהיה לו בראש וזה מה שהוא עשה. ומאז בעצם, מאז אותו אירוע שבו כמובן תיארתם, אתה תיארת, עושה את התפקיד שלו ממש, אפילו מוכן להקריב את נפשו למען המדינה, מה בעצם קורה משם? פתיחה של משפט, של רדיפה, מה בעצם אתם חווים? אחרי כמה שעות שהתגלה שזה טרגדיה, וזו טרגדיה כן. לשתי הצדדים, התחיל קמפיין הסתה קיצוני נגד הבן שלי, לא סתם אנחנו נראים ככה, הנה שהצופים יראו, ככה אנחנו נראים בבית המשפט. ככה לוחם מג"ב שחתר למגע וביקש למנוע פיגוע, ככה יושב מול שופטת בבית משפט מחוזי. ככה אנחנו נראים בגלל שהבן שלי מאוים, ככה אנחנו נראים בגלל שאנחנו מאוימים, וזה בושה וחרפה. אוקיי, אז בעצם אתה מדבר על זה שאתם ממש צריכים אפילו לכסות את הפנים שלכם. עוד ספרו טיפה על האיומים שאתם מקבלים, על האיומים שהלוחם מקבל,
מה אומרים לכם ברשתות, לא יודע. מכנים אותו רוצח, מכנים אותו כשונא ערבים, וזה, יש מילים יותר קשות שאני לא יכול להגיד אותם אפילו. עדיין אנחנו מדברים על הבן שלי. אבל ציירו מצבה, ועשו עליו כל מיני קריקטורות, וההסתה רק ממשיכה וגוברת, וקשה לנו בתור הורים אפילו לחשוב ולדבר על זה. קשה לנו לשמוע שעושים ככה לבן שלנו. בסך הכל מה הוא עשה? הוא חתר למגע, הוא עשה מה שלימדו אותו, הוא בא לנטרל מחבל, הוא הציל חיים של אנשים, וזה מה שמגיע לו, המתה בקלות דעת, 12 שנים בכלא, על מה? אני יושבת פה מולך, אני נמצאת עם המסכה, עם הרעלה, איך שלא תקרא לזה, מה אנחנו נשב פה? אני יושבת איתך כמה דקות וכבר אין לי אוויר. למה הבן שלי צריך לשבת ככה בבית משפט? זה לא נעים, אין אוויר. למה אני צריך לראות מפוחד? למה אני לא יכול לראות את הפנים שלי? מה עשיתי? אין ספק. חברים, באמת... למה הוא צריך לסבול? תשאלו את עצמכם בבית, תשאלו חברים, תשתפו את הסרטון, איך יכול להיות באמת שהורים של לוחם, לוחם של מג"ב, שעושה כל מה שצריך כדי להגן, לשמור עלינו, על מדינת ישראל, לשמור על האזרחים, לשמור על ירושלים, בירת ישראל, צריך בסופו של דבר למצוא את עצמו ואת המשפחה שלו במצב כזה בלתי אפשרי, שגם הוא מאוים וגם המשפחה שלו מאוימת. עכשיו, אתם פתחתם כבר, עוד לפני שנתקדם ממש למשפט עצמו השבוע, אתם פתחתם הרי את הקמפיין הזה של לוחם, לא פושע, מה בעצם קורה במסגרת הקמפיין הזה, במסגרת המאבק הזה שאתם... יש דף פייסבוק שנקרא לוחם לא פושע, ששם מסופר הסיפור האמיתי, כל הסרטונים, כל הכתבות, כל הראיות, הכל נמצא שם בעמוד. אנחנו צריכים אתכם איתנו, תיכנסו, תקראו, תפתחו את הלב. יש קמפיין המונים של בי אקטיב. אנחנו צריכים אתכם איתנו שתעזרו לנו, כי זה, אנחנו מוצאים המון המון כספים, ואם לא תהיו איתנו, קשה לנהל את המאבק הזה. ואנחנו ממש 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 זקוקים לכם. ותפתחו את הלב, כי אני יודעת, אתם אנשים טובים. עם ישראל הוא יקר, הוא אוהב לעזור, הוא פותח את הלב. אנחנו חייבים להציל את הבן שלי. אנחנו חייבים לגרום... לעזור לו לצאת מכל המסע הזה, מכל העוול שנגרם לו. ואנחנו צריכים אתכם איתנו. סליחה שאני טיפה ככה קשה לי. זה, אני מתנצלת מראש, אבל מאוד קשה לי. שזה ברור לכל מי שרואה, ואנחנו אגב כמובן גם נשלח את הקישור. אנחנו נשלח את הקישור של הקמפיין של לוחם לא פושע. אנחנו נשלח את זה כדי שאתם תוכלו להיכנס ולראות את הדברים. ובעצם אז אנחנו מגיעים לסיטואציה שיש השבוע ממש, וזו הסיבה גם המרכזית שאנחנו עושים את הלייב הזה, השבוע ביום חמישי, בית המשפט המחוזי, ב-10:30, דיון, מה בעצם אנחנו רוצים שהציבור ידע, מה אנחנו מבקשים מהציבור? מה שאנחנו מבקשים מהציבור, בואו, תגבו את הבן שלי בנוכחות שלכם, הגיבוי שלכם היא חשובה. בסופו של דבר אנחנו נלחמים עם כל המקרה הזה לבד, זה הבן שלי ואנחנו זוג הורים. אנחנו שלושתנו ואנחנו לבד בסיפור הזה, אנחנו מתעוררים מזה בבוקר, אנחנו לא נרדמים מזה בלילה, אנחנו סביב הנושא הזה כל היום, היום מדובר בבן שלי, אי אפשר להביע אפילו את הרגשות האלה במילים. מחר חלילה זה יכול לקרות לכל חייל אחר. בזמן שאנחנו מדברים יכול להיות עוד אירוע בשער העריות. שוב, שער העריות זה השער הכי נפיץ שיש, זירה הכי נפיצה שיש. בכמה שנים האחרונות, אני לא יודע כמה אתה יודע ולא יודע, 50 פיגועים היו רק בשער העריות. ואנחנו לא מדברים על סתם מחבלים, היה מחבל שהוא רופא, והיה מחבל שהוא מורה, והיה מחבל שהוא עיתונאי. אז כל זה המפגעים הבודדים, אי אפשר היה למנוע את זה. וברגע שיש דיווח על מחבל, אין מה לעשות, צריך לחתור למגע ולמנוע מסע הרג בזמן הכי קצר. יש לבן שהיה לו 8 שניות, 7 שניות, זה הזמן שהיה לו וזה מה שהוא עשה, הוא לא יכול לנתח משהו אחר. אם היה לו מטען, הוא היה מתפוצץ. אם היה לו מטען, כמה פעמים שמענו על מקרים שניסו וירו, ואז פתאום היה לו מטען והוא התפוצץ. צריכים להבין, היה לו 9 שניות, הוא הרגיש מאוים לחיים שלו. אז לימדו אותו לנטרל, לנטרל, אז זה מה שהוא עשה. נכון. מה היו רוצים? שחלילה אנחנו נהיה משפחה שכולה? תראה, זה אירוע טרגדי לשני הצדדים. אין פה אשמים. אני כואבת את כאבם של המשפחה, אבל גם צריכים להבין אותנו. כשמדווחים בקשר על מחבל חמוש עם אקדח,
שיש דיווח מהשוטרים הכחולים שהם יותר מנוסים, הם אנשי קבע, הם יותר מנוסים, יש ירי של המפקד שלו, אז מה הבן שלי מבין? שהוא רודף אחרי מחבל חמוש עם אקדח, ואני צריך לנטרל את הסכנה, אני צריך לעזור. מה אנחנו רוצים כאזרחים? שהשוטרים האלה, הלוחמים האלה, מגנים עלינו בזמן שמקבלים דיווח על מחבל. אם אנחנו אזרחים היינו שם, מה אנחנו מצפים מהם? שיברחו? שלא יגיבו? שלא יחתרו למגע? ממש לא. היינו מצפים מהם בדיוק את מה שציפו מהבן שלי. לחתור למגע ולנטרל מיידית את הסכנה. בדיעבד יש פה טרגדיה, אבל היא לא ניתן לשפוט לוחמים שלנו בדיעבד. נכון. זה בלתי אפשרי. היום כל חייל, כל חייל שלצורך העניין, אחרי, יש טעות והבינו אותה אחרי כמה שעות, אז הוא יעמוד לדין, והכתב אישום שלו, הוא לא יהיה פחות מזה. הוא לא יהיה פחות מזה. נכון. וליבי עם החיילים, וזה מאבק קשה, היום זה מאבק של הבן שלי, מחר זה מאבק לכל החיילים. הבן שלי לא ישלם טעויות של אחרים. איפה הטעות של הזוי, איפה הטעות של המפקד? כולם טעו. והבן שלי צריך לסוף במלוא אחריות של כולם? למה? זה ילד שחונך לערכים, לסובלנות.